סכת חולין, דף עין עמוד א', תנן. בדף הקודם, דף סמכתת, הגמרא הביאה מחלוקת בין רב הונה לרבה. רב הונה אמר שקדושת בכור למפרע הוא קדוש. מה זאת אומרת? הרי בכור קדוש רק כשהוא נולד. כתוב כל הבכור אשר ייוולד. רק כאשר הוא נולד הוא מתקדש בקדושת בכור. בבטן אמו הוא לא קדוש. רק כשרב הונה אומר, נכון שרק כאשר הוא נולד, ונולד פירושו או יציאת הראש או רוב הגוף, אבל ברגע שיוצא רוב הגוף, שזה לידה, למפרע כל הלידה הייתה נחשבת לידת בכור. לעומת זאת רבא סובר שרק מכאן ולהבא, רק מרגע שהוא יצא רובו והוא נקרא נולד, מרגע זה והלאה הוא קדוש בקדושת בכור, לפני זה לא. גמרא הביאה שתי נפקא מינות שבזה הם נחלקו. המחלוקת הראשונה הייתה לגבי אם יצא שליש ואז הוא מכר אותו לגוי, ואז יצא השליש הבא ויצא רוב בעצם. לפי שיטת רב הונה, זה לא מועיל שהוא מכר את השליש אחרי שיצא השליש הראשון מכר לגוי, ובאמת אם יש שותפות של גוי בבכור שהייתה לפני שהוא נולד, אז הבכור הזה הוא לא קדוש בקדושת בכור. אבל כאן שהוא מכר אותו אחרי שהוא כבר התחיל לצאת, היות שביציאת רובו מתברר למפרע שכל הלידה הייתה לידת בכור, לא מועיל לפי רב הונה המכירה, ולא לפי רבא זה מועיל, כי רק מכאן ולהבא הוא בכור, בזמן שהוא מכר אותו הוא עדיין לא היה בכור. המחלוקת השנייה הייתה אם שליש יצא דרך דופן, שזה לא נקרא לידה, ושתי שליש אחר כך יצא בלידה רגילה דרך פתח הרחם. לפי רב הונה, היות שהשליש הראשון יצא דרך דופן, וזה היה לידה של בכור שיצא דרך דופן, אז הוא לא בכור בקדושת בכור, ולפי רבה, העיקר שבסוף יצא רוב דרך רחם, זה נקרא קדוש. עד כאן, זה היה הקדמה על מה הייתה המחלוקת. עכשיו הגמרא מביאה ראיה לזה. אומרת הגמרא תנן, מה המשנה אמרה, המשנה הקודמת שעליה הסוגיה הזאת נסובה? המבקרת, המקשה ללד. אם יש בהמה שמבקרת, היא יולדת פעם ראשונה, והיא מקשה ללד, הוא רוצה לחתוך את העובר שיהיה לה יותר קל ללדת. מחתך עבר עבר ומשליך לכלבים. זאת אומרת שמותר להשליך את זה לכלבים, ואין בזה קדושת בכור. אם יש בזה קדושת בכור, אסור לתת את זה לכלבים, צריך לקבור את זה. מה אליו מחתך ומניח? האם לא הכוונה? שהוא חותך עבר עבר, הוא לא מיד זורק לכלבים את אותו עבר שהוא חותך, אלא הוא חותך אותו עברים עברים. אחר כך, אחרי שהוא כבר הוציא את כולו, הוא זורק את זה לכלבים. ומה הקושייה מזה? והיא אמרת למפרע הוא קדוש, ייקבר מבעלה. הרי ביציאת רובו לפי רב הונה, מתברר למפרע שהכל הלידה הייתה לידת בכור. יוצא שיש כאן בכור שחתכו אותו איברים איברים. אז נכון שבזמן שחתכו אותו הוא בפועל עוד לא היה בכור. אז לא נורא שחתכו אותו, כי אסור לעשות מום בבכור. אבל הוא חתך, הוא עוד לא היה בכור. אבל עכשיו מתברר למפרע שהוא כן בכור, ואז אסור לתת אותו לכלבים, צריך לקבור אותו. לפי רבה זה מסתדר. מכאן ולהבא הוא קדוש, כל מה שחתכו ממנו לפני שיצא רובו, הוא לא התקדש בקדושת בכור. אז יש פה ראיה לרבה וסתירה לרב הונה. אומרת הגמרא לא. הכה במאי עסקינן במחתך ומשליך. כאן מדובר רק בתנאי שהוא חותך ומיד משליך לכלבים. אז בזה רב הונה יגיד לך, גם אני מודה שהיות שבשעת יציאת רוב, אותם איברים כבר לא קיימים, הכלבים כבר אכלו אותם, אז לא היה פה איסור זה שלמפרע מתברר שהוא זרק דבר שלא, שהיה קדוש, כי בשעה שהוא זרק זה עוד לא היה קדוש באמת. אבל באמת במצב שבסוף גמר לדעת רוב הבכור הוא עדיין קיים, כמו במקרה שדיברנו מקודם, שיצא שליש והוא מחר לגוי ואחרי זה יצא עוד שליש, הוא קיים, הוא פה, הוא לפנינו, מתברר למפרע שכולו הבכור, ואז לא הועילה אותה המכירה. אומרת הגמר רגע, אז לפי זה, אבל מחתך ומניח מים. מה באמת יקרה אם הוא יחתוך איברים מהבכור וישאיר אותם לפניו? אם הם עדיין קיימים, אז למפרע חלה עליהם קדושת בכור. מה, ייקבר? אז אם ככה, עד את תנא סיפא, עד שהתנא בסוף, כשהוא רצה לחפש מקרה הפוך מהרישא, מה הוא אמר? יצא רובו ייקבר ונפטרה מן הבכורה. כלומר, אם הוא לא חתך אותו עבר עבר, אלא יצא רובו שלם, ואז הוא מת או שהוא חתך אותו, אז צריך לקבור אותו, והוא היה שהוא היה בכור, אז הבהמה, האמא כבר נפטרה מהבכורה, הבא בתור אחריו כבר לא ייקרא בכור. למה היה צריך להגיע למצב שיצא רובו? היה יכול לחלק בגופו של עניין, לפלוג ולתנה בדידה, היה יכול לחלק גם במקרה של הרישה. מה? במה דברים אומרים במחתך ומשליך? היה אומר, מה שאמרנו שהמבקרת המקשה ללד מחתך עבר עבר ומשליך לכלבים, זה דווקא במחתך ומשליך מיד. במחתך ומשליך עבר עבר, אבל מחתך ומניח ייקבר. למה המשנה לא אמרה את זה? אומרת גמרא, אחי נמי כאמר, באמת זה בדיוק מה שהוא אמר. וככה נסביר את המשנה. במה דברים אמורים במחתך ומשליך? אבל מחתך ומניח נעשה כמי שיצא רובו שלם,
ויקבר, וככה נסביר את שיטת רבונה. אומרת הגמרא, באי רבא, שאל רבא שאלה, הלכו באיברין אחר הרוב או לא הלכו באיברין אחר הרוב? האם יש באיברים של בהמה מצב שהולכים אחרי הרוב או לא הולכים אחרי הרוב? שואלת הגמרא, הכי דמי, על איזה מקרה אתה מדבר אם הולכים אחר הרוב או לא הולכים אחר הרוב? אין לימה, אם תאמר לי, כגון שיצא רוב במיעוט עבר, הרי אמרנו שבחור נעשה בחור רק שיוצא רוב הבחור. בואו נאמר שיצא רוב בחור כבר, מודדים רובו בחוץ, אבל זה במיעוט עבר. זה שרובו בחוץ זה על ידי שלצורך הדוגמה נגיד, אחד מהרגליים מיעוטו בחוץ. נגיד יש שתי ידיים ורגל שלמות בחוץ, וגם חלק מהבטן נגיד, והרגל האחרונה, הרביעית, מיעוטה בחוץ. ביחד הכל זה נקרא רוב. אבל מה הבעיה? שרוב הרגל נמצא בפנים. רוב העובר נמצא בחוץ. חלק ממה שמשלים לרוב עובר זה המיעוט רגל שבחוץ. אבל אם נסתכל רק על הרגל, רובה של הרגל בפנים. ואז מה השאלה? וכמי בעיה לה, היי מיעוט דבריי. המיעוט רגל שבחוץ, איך אני אתייחס אליו? בתר רוב דעבר שדינה לה, אם אני אגיד בוא נלך אחר הרוב באותו עבר, אז היות שרוב הרגל בפנים, אז המיעוט רגל שבחוץ נקרא בפנים, ואם אני מוריד את המיעוט רגל שבחוץ ומחשיב אותו כאילו בפנים, אז אין רוב עובר בחוץ. או בתר רוב דעובר שדינה לה, או שאולי נגיד תשמע, יש פה רוב עובר בחוץ, אז המיעוט רגל שבחוץ נשליך אותו עם רוב העובר שבחוץ, והוא ייחשב איתו, ואז יש רוב. אז זה הספק שלי, אולי. הגמרא אומרת, אילמה, אם תאמר לי שהספק הוא כזה, שיש לי רוב עובר בחוץ, על ידי שמשלים לרוב הזה מיעוט של עבר אחד שנמצא בחוץ, שרוב אותו עבר נמצא בפנים. והשאלה היא, את המיעוט הזה לאן נחבר אותו? נחבר אותו לרוב אותו עבר שבפנים, או לרוב הבהמה שבחוץ? במצב כזה, אומרת הגמרא, זה לא שאלה. פשיטה, דלא שבקינן רובה דעובר, ואזלינן בתר רוב עבר. זה פשוט שלא נעזוב את רוב העובר שבחוץ ונלך אחר רוב עבר. רוב העובר זה יותר חשוב, זה יותר פשוט שהולכים אחר רוב העובר, וזה נחשב שהוא בחוץ והוא נולד והוא בחור. מה נפקמינה מכזאת שאלה? אם רובו בחוץ כבר והוא נחשב בחור וקדושת בחור, אז אסור לי למשל לחתוך אותו ולהשליך לכלבים, כמו שדיברנו מקודם, הוא כבר קדוש. אבל אם נאמר שעדיין לא חל עליו קדושת בחור, אז אני יכול לחתוך אותו ולתת לכלבים, הוא עדיין לא קדוש, הוא בהמה רגילה, אין בזה שום איסור, אפשר לתת אותו לכלבים או לעשות בו כל מה שרוצים. אומר רש"י גם בתנאי שלא יצא ראשו, כי אם הראש יוצא, זה מיד נקרא לידה. בכל אופן, ממשיכה הגמרא ואומרת, אלא באיזה מצב השאלה של רבא אם הולכים אחר רוב באיברים? כגון שיצא חציו ברוב איבר. יצא רק חצי, בדיוק חצי. זה אומר שהוא עוד לא נמצא בחוץ. רק מה? בתוך החצי שבחוץ יש רוב איבר. הפוך ממקודם. למשל, הרגל רובה נמצאת בחוץ. מיעוטה בפנים. אבל אם אני מסתכל על כל הבהמה, זה רק חצי בחוץ. זה עוד לא נקרא לידה. ומה השאלה? וכמי בעיה להוא מיעוט דבגבה, מהו למישדה בתר רוב עבר? השאלה היא כזאת, האם נאמר, תשמע, יש רק חצי בהמה בחוץ, אז זה עוד לא לידה. או שנגיד, תשמע, אבל יש רוב רגל בחוץ. קח את המיעוט רגל שנשאר בפנים, ותחשיב אותו כאילו בחוץ, כי רוב הרגל בחוץ. ואז יוצא שיש כבר רוב בהמה בחוץ, וזה נקרא לידה, והוא כבר קדוש בקדושת בחור. זאת השאלה של רבא. אומרת הגמרא, תשמע, אני אביא לך ראיה. תשובה על מה ששאלת. כתוב במשנה, יצא רובו, הרי זה ייקבר. אם רוב הבמה יצא, יש לו קדושת בכור, ואסור להשתמש בו, צריך לקבור אותו. מהי רובו? מה הכוונה של המשנה רובו? אילה, מה רובו ממש? עד אשתה לא שמרינן דרובו כחולו. מה, עד עכשיו, מכל השס אני לא יודע שרובו כחולו? אם אומרים לי בתורה, כל הבכור אשר ייוולד, בלידה הוא נקרא בכור, ורוב עובר יצא, אני יודע שרובו כחולו וזה נקרא שהוא נולד. למה משנה צריכה להגיד יצא רובו? אלא ברובו הזה כנראה יש חידוש. אלא לאו, כגון שיצא חציו ברוב עבר. כנראה שהרובו הזה מדובר במצב שחציו של העובר יצא בלבד, אבל יש רוב עבר בחוץ, ואז אנחנו משלימים את המיעוט של העבר שעדיין בפנים לרוב שבחוץ, והנה יש רוב, זה הרוב שהמשנה אומרת, זה חידוש. סתם רוב רגיל, מה החידוש? כולנו יודעים שרובו כחולו. אומרת הגמרא לא. אל תביא לי ראייה מפה לענות על מה שרבא שאל, כגון שיצא רובו במיעוט עבר. אני יכול להגיד לך הפוך, פה מדובר שיצא רובו, אבל משלים לרוב הזה רק מיעוט עבר, שרוב אותו עבר נמצא בפנים עדיין, כמו הספק הראשון שרצינו להגיד. ואם תגיד לי, אבל אמרנו שפשוט לא, וכמה שמלן,
דלא שבקינן רובו דעובר דבהמה, ואז לינן בתר, עבר. והוא בא לחדש לנו שלא תחשוב שאולי נעזוב את הרוב של העובר, רוב הבהמה, ונלך אחר רוב אותו עבר, ואז זה נקרא בפנים ואין פה רוב, אלא הולכים אחר רוב הבהמה. זה החידוש שהמשנה אומרת רובו. לא רוב רגיל סתם, אלא רוב כזה שיש מיעוט עבר בחוץ. נכון שמקודם הגמרא אמרה שזה פשיטה, אבל אמרת הגמרא בסדר, בכל זאת זה כבר לא דבר פשוט לגמרי. יש פה איזה חידוש קטן, אולי על זה המשנה התכוונה, לכן אין מפה ראיה לשאלה שרבה שאל. הגמרא ממשיכה בעוד כמה שאלות בנושא הזה. בא רבה, שאל רבה עוד שאלה, כרחו בסיב מהו? מי שכרח את העובר בסיב, סיב זה כמו מעין לבוש כזה, זה איזשהו שכבה שגדלה על הדקל, חום כזה, כמו בגד ארוג שגדל סביב הדקל, ומשתמשים בו לכל מיני שימושים. אדם לקח בהמה, ולד שתחיל להיוולד, שהוא אמור להיות בחור, וקרח אותו בסיב והוציא אותו ככה. זאת אומרת, בשעת הלידה הוא היה כרוך, היה הפסק וחציצה בינו לבין הרחם. התורה אמרה, פטר רחם נעשה קדוש בקדושת בחור. פה הוא יצא מהרחם אמנם, אבל לידי חציצה היה בינו לבין הרחם. האם זה נקרא שהוא לא יצא מהרחם, ואז הוא לא קדוש בקדושת בחור? או שאולי זה לא נקרא חציצה. כרחו בסיב מהו? בתליתו מהו? כרח אותו עם תלית, עם בגד, מהו? האם הוא קדוש בקדושת בכור? או לא קדוש? הוא לא נגע ברחם ממש, הוא היה פה חציצה. מה נתייחס לזה? שתי השאלות הראשונות היו על דבר שהוא מין אחר. ואם נגיד שמין אחר נקרא חציצה, בשלייתו מהו? מה קורה אם הוא כרח אותו בשלייה שלו, שזה מהמין שלו? האם זה חציצה או לא? אז הגמרא שעוצרת ואומרת בשלייתו, אורחהו, שלייתו זה ודאי לא חציצה, זה חלק ממנו, זה דרכו. תמיד השלייה יוצאת, לא תמיד, הרבה פעמים היא יוצאת ביחד עם העובר והיא חוצצת קצת. זה לא נקרא חציצה, אלא בשלייה אחרת מהו. הוא קרח אותו בשלייה, אבל לא שלו, של בהמה אחרת. האם זה נקרא חציצה, זה מין במינו או לא מין במינו? עוד שאלה, קרחתו ואחזתו והציאתו מהו? אישה הכניסה את הידיים שלה, חיבקה, קרחה אותו והוציאה אותו ככה. האם הידיים של האישה נחשבים הפסק או לא נחשבים הפסק? תוספות כאן מביא פירוש רבנו תם שחולק על מה שרשי פירש, שקרחתו הכוונה אישה קרחה את העובר והוציאה אותו. כי הוא אומר כמה שאלות, ביניהם למשל, למה פתאום זה נהיה קרחתו בנקבה? למה לא קרחו? עד עכשיו אמרנו קרחו בסיב, בתליתו, משמע אדם זכר, וגם זה מה שמצוי, שגברים מתעסקים עם בהמות, ולא נשים, נשים לא רואות בהמות. פתאום זה נהיה קרחתו אישה. לכן רבנו תם מביא גרסה מהרבנו חננאל, קרחתו אחותו. כוונה, היו פה תאומים, יצא הראשון עובר זכר, אבל ביחד איתו קרחה אותו האחות שלו שהיא נקבה. אם נקבה נולדה ראשונה, אז אין פה לדעת בחור, נקבה לא נהיית בחור. אז השאלה היא, האם זה נקרא הפסק או לא נקרא הפסק? שואלת הגמרא היחידה, על מה מדובר פה? אי דנפק דרך רשה, פטרתה. רגע, אם הוא יצא דרך ראשו, ואז אחרי שהוא הוציא את הראש, קרחו עליו את הסיב או את הטלית, או עם הידיים, לא משנה, או אחותו, פטרתה. הוא כבר בחור, נגמר, הוא פתח את הרחם כבר. פטרתה כמו פטר רחם, פותח רחם, פטרתה, הוא פתח את הרחם. לדת ראש זה נקרא לדה גמורה. זהו, נגמר. הגמרא מבינה שאי אפשר להכניס את הדברים האלה לתוך הרחם. רק כשמתחילה לידה והוא מתחיל לצאת, אז יש גישה אליו. ולכן, אם כבר יצא ראש, אז מה הועיל שקרחת? הוא כבר יצא. אלא דנפק דרך מרגלותיו. אלא אומרת, הגמרא מדובר שהוא יצא דרך הרגליים שלו. כשהוא יוצא דרך הרגליים ולא ביציאת ראש, אז רק כשיוצא רוב הגוף זה נקרא לידה. אז יצא קצת מהגוף, יפתח הרחם, היה אפשרות להכניס ידיים, להכניס סיב, להכניס טלית, ואז עשו את החציצה הזאת. עכשיו השאלה, האם זה נקרא לידה או לא נקרא לידה? ממשיכה הגמרא בשאלות. בלעתו חולדה. חולדה נכנסה לרחם, בלעה אותו בפנים. קצת אמנם מוזר לנו להבין, אבל הגמרא שואלת שאלות שלכאורה אפילו לפעמים הם לא ממש מציאותיות, אבל יש מהם נפקמינות לדין. אז בלעתו חולדה, נכנסה חולדה לתוך הרחם, בלעה את אותו ולד, והוציאתו, מה הוא? הוציא אותו החוצה, האם זה נקרא חציצה או לא? אז הגמרא שואלת, הוציאתו, הפקטה, הוציאה אותו, מה אתה רוצה? זה בדיוק כמו שאלות הקודמות לגבי זאת שקרחה אותו עם הידיים. היא הוציאה, מה השאלה פה, החידוש פה? אלא בלעתו, החידוש הוא כזה, היא בלעה אותו, והוציאתו, יצא איתו החוצה מהרחם, התחרתה, חזרה, והכניסתו פנימה, והקיעתו, הוקיע אותו מהבטן שלה, עכשיו הוא חזר לתוך הרחם, ויצא מאליו בלידה רגילה. מה הוא? האם זה נקרא שהוא בכור או לא בכור? הוא כבר יצא פעם אחת בתוך הבטן של החולדה. אם נגיד שאז זה היה לידה והיה בהפסק, אז הוא כבר יצא, נגמר. אבל הוא חזר אחר כך גם בתוך הבטן שלה, ואחרי זה יצא לידה רגילה. אז הוא בכור או לא בכור? ספק. עוד שאלה. הדביק שני רחמים ויצא מזה ונכנס לזה מהו?
אדם לקח רחם של בהמה שהיה בוולד שעומד לצאת, חיבר אותה, הדביק אותה לרחם של בהמה אחרת שלא ילדה עדיין, ויצא מזה ונכנס לזה. הוא נולד אבל נכנס לתוך הרחם של הבהמה השנייה. מה הוא? מה השאלה? דידה פתר, דלאף דידה לא פתר? את של אמא שלו הוא פותח, פותר, פתר רחם. אבל את מה שלא שלו, את הרחם של הבהמה השנייה, הוא לא פותר. זה כבר לא משנה, הוא לא נקרא שהיא ילדה גם כן. או דילמה דלאף דידה, למי פתר? או שאולי גם אותה הוא פתר, וגם היא כבר לא יהיה לה בחור יותר, כי יצא ממנה ולד. על כל זה עונה הגמרא, תיקו, אין לנו תשובה. מביאה הגמרא עוד שאלות. באי רב אחא, נפתחו כותלי בית הרחם מהו? בזמן הלידה הם נפתחו והתרחבו מאוד עד שהוולד יצא באוויר. הוא לא יצא בלחץ כמו לידה רגילה שהוא פותח ודוחף את דופנות הרחם. הרחם היה פתוח והוא יצא באוויר. הוא לא נגע בדופנות הרחם בזמן היציאה. השאלה היא, אוויר רחם מקדיש? האם נאמר, זה שהוא יצא מהאוויר של הרחם, זה מה שמקדש אותו? והאיקה, הוא יצא משם. עוד דין מנגיעת רחם מקדשה, שאולי צריך שהוא ייגע ויפתח את הרחם. והלקה, פה זה לא היה. הרחם נפתח והיה אוויר בינו לבין הרחם, האם זה נקרא לידה או לא נקרא לידה? באי אמר ברב אשי, נעקרו כותלי בית הרחם מהו? אם הם נעקרו, נחתכו, נפלו, אין כותלי בית הרחם. אז הגמרא שואלת, נעקרו לתנאו? מה השאלה? אם הם נעקרו אז אין רחם, אז הוא כמו יוצא דופן למשל, הוא לא בכור, נגמר. אין רחם, הוא לא יתקדש ביציאה מהרחם, אז אין רחם, אז הוא לא בכור. אין לה, אומרת הגמרא, לא זאת, לא זאת השאלה, כי זה פשוט. השאלה היא כזאת, היא נעקרו ותלו לבית צווארי. בזמן הלידה, כותלי בית הרחם נעקרו מהמקום ונתלו לו בצוואר, והוא יצא ככה על ידי שהוא משך אותה, ואחרי זה בסוף הוא יצא מהם. אבל הם נעקרו ביחד איתו. ומה השאלה? מהי? במקומן מקדשי, שלא במקומן לא מקדשי, כשהם מחוברים למקומם, מקדשים אותו, אבל כשהם נעקרו מהמקום, אולי הם כבר לא מקדשים אותו. או דילמה, שלא במקומן, הם מקדשי. אולי גם אם הם לא במקום, הם מקדשים אותו, ואז הוא עדיין בחור. באי מיני רבי ירמיה מרבי זרע, נגממו כותלי בית הרחם מהו? מה קורה אם הם נגממו? רש"י אומר שתי פירושים לנגממו, או שהם נחתכו מבפנים בצד שכלפי הרחם, הרחם קצת עווה, מסביב הוא עווה, החלק הפנימי שלו כולו נחתך מבפנים, החלק החיצוני נשאר, מבפנים חתכו חתיכה מהעובי של הרחם לכל המסביב של הרחם, זה פירוש אחד. פירוש שני, רש"י אומר, נגממו הכוונה, הם נחתכו מבפנים, ונשאר החלק החיצוני, כלומר חתכו את הרחם לרוחב שלו, לא רק מבפנים, אלא חתכו אותו לשניים, את החלק הפנימי שכלפי פנים הבהמה חתכו, את החלק שמחובר כלפי חוץ, איפה שהפתח נשאר מחובר, ואז הוא יצא. אז או כפי הפירוש הראשון שחתכו את כל הרחם מבפנים, בעובי בפנים, והשאירו את כל החלק החיצוני שלו מכל הכיוונים, או שחתכו אותו לשתיים בחלק הפנימי יותר והשאירו את החלק של הפתח, מה הדין, האם זה נקרא שהוא יצא מרחם, או שאולי כבר הרחם הזה נקרא חסר וזה לא נקרא רחם, ואז הוא לא פטר רחם. אמר לי, כנגעת בבעיה די בעיה לן, אתה נוגע בשאלה שכבר שאלנו, שמתוך השאלה שאנחנו שאלנו, יש תשובה לשאלה שלך. מה? דבעי רבי זרע. רבי זרע באמת שאל פעם אחרת שאלה. ואמר לי, יש אומרים, בא מיני רבי זרע מרבי אסי, שזה רבי זרע שאל את רבי אסי, מה? עומד מרובה על הפרוץ, מה קורה אם יש רחם שנחתך חתיכות ממנו? אבל עדיין העומד מרובה על הפרוץ, רובו קיים, מאותו פרוץ, ויצא דרך פרוץ, אבל החלק הפרוץ זה החלק שליד הפתח, הוא יצא דרך הפרוץ. האם נאמר, כיוון שהעומד מרובה, אז יש פה רחם, או שאולי בגלל שהוא יצא מהפרוץ, אז הוא יצא לא דרך רחם. וכן להפך, פרוץ מרובה על העומד, יש מצב שהפרוץ מרובה על העומד, אבל הוא יצא דרך עומד. האם נאמר, תשמע, הרחם הזה לא נחשב רחם כי רובו פרוץ, או שאולי נגיד, או היות שהוא יצא דרך העומד, זה נקרא רחם. זאת השאלה של רבי זרע, ששאל או את רבי אסי. אבל מהי, עד כאן לא היא בעיה אלא פרוץ מרובה על העומד. עד כאן לא נשאלה השאלה, אלא רק שהפרוץ מרובה על העומד. דעיקה עומד בעולם, במצב שיש משהו קיים, אבל נגממו, כמו בשאלה של רבי ירמיה, שאו שכל הרחם מבפנים, מהעובי הפנימי שלו כולו נחתך, או שהוא נחתך לשתיים בחלק הפנימי והחלק החיצוני שמחובר לפתח נשאר, אבל לא קיים כלום מהחלק הפנימי, נגממו, לא קמי בעיה. זה פשוט לנו שזה לא נקרא רחם ואין כאן יציאה מהרחם. בעצם זאת התשובה לשאלה של ברמיה, זה לא נקרא פטר רחם, אין כאן רחם. אומרת המשנה, בהמה שמת עוברה בתוך מאיה. בהמה הייתה מעוברת, העובר מת. והושיט הרואה את ידו ונגע בו. הרואה הכניס יד לתוך הרחם ונגע בו. בין בבהמה טמאה, בין בבהמה טהורה, טהור. בין אם זאת בהמה טמאה, פרה או כבשה, בין אם זאת בהמה טמאה, כמו חמור וסוס,
רואה טהור. רבי יוסי הגלילי אומר, בטמאה טמא ובטהורה טהור, תלוי. אם זאת בהמה טמאה, סוס חמור, אז הרועה הזה שנגע בנבלה, טמא כדין נוגע בנבלה. אם זאת בהמה טהורה, אז הוא טהור. הגמרא תכף תסביר מה הסיבה של המטהר, ומה הסיבה של רבי יוסי שמחלק. אומרת הגמרא, מה היא טעמה דתנא קמא? מה הטעם של תנא קמא שמטהר אם אתה נוגע בנבלה של עובר בתוך מעי אמו? אמר רב חיסדא, קל וחומר, יש פה קל וחומר להתיר את זה. אם הועיל לאמו להתירו באכילה, אם אתה אומר שאגב שחיטת אמו מותר לאכול את העובר, זאת אומרת שהוא ירך אמו והוא חלק מאמו, ולכן שחיטת אמו מועילה לו להתיר אותו באכילה, ואפילו אם היה מת בפנים, היינו מתירים אותו באכילה אגב שחיטת אמו, לא תועיל לו לטהור מדי נבלה, אז אם זה לא קל וחומר שהיא תועיל לו רק להתיר אותו מדי נבלה, כל עוד שהוא בתוך מאי אמו, הוא לא מתאמה. אומר רש"י, בדף עין ב', בדף עין א' וגם עין ב', הגמרא תדון לגבי עובר של אדם במאי אמו. שאדם נגע בעובר בתוך מאי אמו, עובר שמת, האם תמה או לא תמה. ויש שם מחלוקת רבי עקיבא ורבי ישמעאל. אפילו לרבי עקיבא, שטומאה בלועה במאי אישה טמאה, כאן הוא יודע שהוא טהור. למה? אם שחיטת אמו מועילה לו לטהר אותו לגמרי, אפילו להתיר באכילה, קל וחומר שכשאמא שלו חיה, הוא יהיה נחשב עדיין חלק מהאמא, ולכן הוא לא טמא. אומרת הגמרא, טוב, אשכחן בהמה טהורה. זה מועיל לי לגבי בהמה טהורה. כי הדין הזה ששחיטת האמא מועילה לעובר זה בבהמה טהורה, אז יש קל וחומר. בהמה טמאה מנלן, מה אם בהמה טמאה? משנה תנא קמא מתיר, אפילו בהמה טמאה, אפילו אדם שנגע בעובר של סוס, גם כן טהור מנלן. אומרת הגמרא, אמר גרא, אמר הפסוק, וכי ימות מן הבהמה, ככה הפסוק אומר, וכי ימות מן הבהמה אשר היא לכם לאוכלה, הנוגע בנבלתה יטמע עד הערב. תורה מדברת שאדם שנוגע בנבלה, הוא נהיה טמא. איזו נבלה מדובר פה? אז אומרת הגמרא, וכי ימות מן הבהמה, זו בהמה טמאה. אשר היא לכם לאוכלה, זו בהמה טהורה. התורה מדברת פה גם על טמאה וגם על טהורה, ולמה היא מביאה את שניהם ביחד? איתקא שבהמה טמאה לבהמה טהורה. התורה מקישה, משווה, מקרבת ומשווה את הבהמה הטמאה לטהורה. מה בהמה טהורה? עובר טהור, כמו שאמרנו, קל וחומר, אם מתירה אותו באכילה, כל שכן, שלא יטמא. אף בהמה טמאה, עובר טהור. שואלת הגמרא ורבי יוסי הגלילי מה איתם? טוב, הבנו את תנא קמא. למה רבי יוסי הגלילי מחלק ואומר, אם זאת בהמה טמאה, אז העובר הזה מטמא, ומי שנגע בו טמא, ואם זאת בהמה טהורה, אז הוא טהור. אמר רבי יצחק, רבי יוסי אומר ככה, דאמר קרא, וכל הולך על כפיו, בכל החיה הולכת על ארבע, הנה המשך הפסוק, וכל הולך על כפיו, בכל החיה הולכת על ארבע, טמאים הם לכם, כל הנוגע בנבלתם, יטמע עד הערב. דורש רבי יוסי, רבי יצחק מסביר מה רבי יוסי דורש, וכל הולך על כפיו וכל החיה הולכת על, על ארבעה, מה כתוב פה? מי שהולך על כפיו, שזה החיות והבהמות הטמאות, שאין להם פרסות שסועות, אלא יש להם כפיים, והוא נמצא בכל החיה הולכת על ארבע. הוא דורש את זה מי שהולך על כפיו, שנמצא בתוך חיה שהולכת על ארבע. מהלכי כפיים בחיה, תימתי לך. מי שהולך על כפיו, שנמצא בתוך חיה, בתוך גופה של בהמה חיה, דהיינו, עובר טמא במאה אמו, טמא. זה עובר טמא כי מדובר פה על הולך על כפיו, שזה החיות והבהמות הטמאות, והוא נמצא בתוך חיה, בהמה חיה, האמא שלו שחיה, שהולכת על ארבע, ואף על פי כן הוא טמא, תימתי לך. שואלת הגמרא, אלא מעתה, אם זה ההסבר של רבי יוסי, מהפסוק הזה, כל הולך על כפיו וכל החיה הולכת על ארבע, קלות במאה פרה להיטמא. דמהלכי כפיים בחיהו. אם יש קלות, שזה העובר הזה, הפרסות שלו לא שסועות וסדוקות כמו של האמא שלו שהיא פרה, יש בו איזה מום, היא נולד עם כפות רגליים קלוטות, כמו גמל, כמו סוס, כמו חמור, אז לכאורה, קלות במאה פרה, להיטמא. היה צריך להיות הדין שיטמא, למה? דמהלכי כפיים בחיהו, הוא מהלך כפיים, הרי אין לו פרסות שסועות, והוא נמצא בתוך חיה, בתוך אמא שחיה, הוא צריך להיות טמא. המשנה לא חילקה, רבי יוסי אמר, אם זה בהמה טהורה, האמא, אז טהור, אבל אם הוא קלות במאה פרה, לפי הפסוק שאתה הבאת לי, וכל הולך על כפיו, וכל חיה הולכת על ארבע, אם הוא הולך על כפיו, אין לו פרסות שסועות, והוא נמצא בתוך בהמה חיה, הוא טמא. אומרת הגמרא, מהלכי כפיים ומהלכי ארבע. מהפסוק לומדים, מי שמהלך על כפיים, שהוא בעצמו טמא, אין לו פרסות שצועות, והוא גם נמצא בתוך אמא חיה, שהיא מהלכת על ארבע, שיש לה רק ארבע רגליים. והי, אבל קלות במאה פרה, מהלכי ארבע במהלכי שמונה הוא.
הוא נקרא מהלך 4 שנמצא בתוך מהלך 8, כי לאמא שלו יש פרסות שסועות. ממילא כל רגל שלה נקראת כשתי פרסות, היא שסועה, אז יש לה 8, אז היא לא נכללת בפסוק הזה. פסוק כתוב הולך על כפיו, זה שיש לו רק 4 כפיים שלמות, שהוא לא שסועה, והוא נמצא בתוך חיה שהולכת על 4, שגם האמא שלו הולכת על 4 ולא 8. פה שהוא אמנם הולך 4, אבל הוא נמצא בתוך מהלכת 8, בתוך פרה, אז הוא לא נכלל בפסוק, ולכן הוא טהור. אומרת הגמרא בסדר, פרה במאי גמל לא תטמא. אם ככה, הפוך, אם יש לי פרה שיש לה פרסות שסועות, במאי גמל נוצר איזה מום כזה, פגם כזה, ולגמל נולדה פרה, לא תטמא. למה? זה מהלכי 8 במהלכי 4 הוא. הרי היא הולכת על 8, יש לה פרסות שסועות, שאומנם היא בתוך מהלכי 4, אמא שלה מהלכת על 4, אבל זה כבר לא נכלל בפסוק, כי הפסוק אומר, עובר שהולך על 4, ואמא שהולכת על 4. אומרת הגמרא לא. הולך וכל הולך. בפסוק לא כתוב הולך על כפיו בכל חיה, אלא כתוב וכל הולך על כפיו. הוכל הזה לרבות פרה במאי גמל, שגם היא מטמאה. אם האמא היא גמל, אז העובר שלה, אפילו שהוא פרה, מטמא בטומאת נבלות גם בתוך הרחם שלה. שואלת הגמרא, טוב, קלות במאי קלותה להיטמא. אם יש בהמה ולד שהוא קלות, הרגליים שלו קלוטות, כלומר סגורות ולא שסועות, כמו בהמות כשרות, אבל הוא באמת סוג כשר. והוא גם במאי קלוטה, גם האמא שלו כבר נולדה עם מום כזה. זאת אומרת, למשל פרה שנולדה עם רגליים קלוטות כמו גמל. והיא עכשיו התעברה, וגם היא ילדה עוד פעם ולד, שהוא גם הוא קלוט. היא עוד לא ילדה אותו, אלא הוא בתוך מאיה והוא מת שם. קלוט במאי קלוטה, להתאמה. למה? זה מהלכי 4, במהלכי 4 הוא. הוא ממש כמו שהפסוק המתמם מדבר, הוא הולך על 4, הוולד הזה יש לו רק 4 רגליים, אין לו שסע, וגם אמא שלו, גם היא כבר הייתה קלוטה ואין לה שסע, אז הוא צריך להיות תמה. אומרת הגמרא, אתה צודק. מצד הדין, מצד פשט הפסוק, אתה צודק, זה צריך להיות תמה, אבל להכי אהנה קל וחומר דרב חיסדא. בדיוק בשביל זה מועיל לנו הקל וחומר של רב חיסדא. רב חיסדא, כששאלנו מה הטעם של תנא קמא שמתיר, אז רב חיסדא בא ואמר קל וחומר, אם השחיטת אמו מועילה להתיר אותו באכילה, קל וחומר שכשהוא במאי אמו, הוא לא מתמה. תנא קמא למד מזה גם, הקש מבהמת טהורה לטמאה, שגם בהמת טמאה ככה. רבי יוסי הגלילי אומר לא, בהמת טמאה כתוב בפסוק שלו, אבל אם היא בהמת טהורה וגם הוולד שלה זה ולד של בהמת טהורה, לפחות בשביל זה יועיל הקל וחומר של רב חיסדא, הרי אם הייתי שוחט את האם היה מותר לאכול את הוולד? כן, אז ממילא יועיל הקל וחומר שהוא לא יטמא כל זמן שהוא במאים. או אומרת הגמרא, מת כפלה רב אחד בוי בר עמי. מקשה רב אחד בוי בר עמי על ההסבר שהסברנו עד עכשיו לפי שיטת רבי יצחק, שמהפסוק וכל הולך על כפיו בכל החיה הולכת על 4, לומדים שבהמת טמאה שהעובר שלה מת בתוך מאיה כן מטמא. חזיר במאי חזירת לא לטמא. אם אתה לומד משם, אז אם יש חזיר שמת במאי אמא שלו החזירה, הוא לא מטמא. למה? זה מהלכי 8, במהלכי 8 הוא בדיוק כמו חיה ובהמת טהורה, יש לו פרסות צדוקות ושסועות. אז הוא מהלכי 8, כל רגל שלו היא שתי פרסות, ממילא יש לו 8 פרסות, כמו התאורות, ואז הוא תאור, ואימא שלו תאורה. אמנם התורה אמרה שהוא אסור באכילה, אבל מצד הפסוק שאומר, הולך על כפיו וכל חיה, הולכת על 4, שדרשנו זה שהולך על 4, ואימא שלו גם הולכת על 4, הוא לא כזה, ואם ככה, הוא כן תאור. אם זה הלימוד, אז הוא תאור. אלא אמר רב נחמן בר יצחק, לכן לא משם לומדים, לא מסכים רבי יצחק, אלא רב נחמן בר יצחק אומר מקום אחר, מהכה. כתוב בתורה לגבי קורבן עולה ויורד. אדם שעבר על אחד מהעבירות שמובעים שם באותה פרשה, צריך להביא קורבן עולה ויורד, שזה או קורבן חטאת כבשה, או אם אין לו אז מנחה, אם אין לו תורים ובני יונה. בכל אופן, מה אומרת התורה? נפש כי תיגע בכל טמא, או בנבלת חיה טמאה, או בנבלת בהמה טמאה, או בנבלת שרץ טמא. ככה הפסוק אומר, שואלת על זה הגמרא, וכי נבלת בהמה טמאה מטמאה ובתאורה לא מטמאה? למה התורה אומרת נבלת חיה טמאה או נבלת בהמה טמאה? מה, בהמה טהורה לא מטמאה? גם בהמה טהורה מטמאה. מקודם בתחילת העמוד הזכרנו את הפסוק, וכי ימות מן הבהמה אשר היא לכם לאוכלה, שגם בהמה טהורה שאפשר לאכול אותה מטמאה טומאת נבלות כשהיא מתה. אז אם ככה, למה התורה מדגישה דווקא בהמה טמאה? אלא איפה יש חילוק באמת שבתאורה זה יהיה תאור ובתמאה זה יהיה תמא? איזה זה? זה עובר שבתמאה תמא ובתאורה תאור. התורה רומזת פה על הדרך עוד דין שיש מצב שיש חילוק בין תמאה לתאורה. איפה בעובר? בתמאה זה תמא ובתאורה זה תאור. זה המקור של רבי יוסי הגלילי.
אומרת הגמרא, או מאחר דנפקא למידי רב נחמן בר יצחק. אז אם ככה באמת, שזה המקור, מה שרב נחמן בר יצחק אומר עכשיו, זה רבי יצחק למה לי? באמת נשאלת השאלה, הפסוק שרבי יצחק הביא למעלה, וכל הולך על כפיו, וכל החיה הולכת על ארבע, תמאים הם לכם, כל הנוגעים לתם יתמד הערב, מה הפסוק הזה מלמד אותנו באמת? מתרצת הגמרא, אילב דה רבי יצחק? אם לא הלימוד של רבי יצחק, הווה אמינא כולה לכדרי ביודעתא, כמה שמנן שלו. מה זאת אומרת? יש לימוד של רבי. בדף הבא הגמרא תביא, שרבי דורש מהפסוק שהבאנו עכשיו, נפש כי תיגע בכל תמה, בנבלת חיית מאה או בנבלת בהמה תמאה, הוא שואל, למה התורה אמרה גם חיית מאה וגם בהמה תמאה? הרי בהמה בכלל חיה וחיה בכלל בהמה. התורה יכולה לכתוב או חיה או בהמה וזהו, למה היא כתבה את שניהם? אז הוא דורש מזה דרשה, כי בפסוק עצמו לא כתוב מה הבעיה, כתוב נגע בתומעה, ואז הוא צריך להביא קורבן. מה הוא עשה? אם הוא נגע בתומעה הוא צריך להביא קורבן? אז רבי לומד בצורה מסוימת של לימוד, נראה את זה בדף הבא, שמדובר שאחרי שהוא נטמע הוא אכל קודשים, או שהקודשים נטמעו והוא אכל אותם. אבל, אומרת הגמרא, אם לא רבי יצחק, הייתי יכול לחשוב שהפסוק הזה, נפש כי תיגע, כולו בא ללמד את מה שרבי מלמד אותנו. בכלל אין קשר ללמוד מפה בנבלת חיה טמאה או בנבלת בהמה טמאה, להגיד שיש טמאה ויש טהורה ויש חילוק ביניהם. הייתי אומר, הפסוק בא ללמד מה שרבי מלמד, למה כתוב גם חיה וגם בהמה? ללמוד מה שרבי לומד. אם תגיד לי, אבל בסדר, מה שרבי לומד זה או בנבלת בהמה טמאה, אז למה יש או בנבלת חיה טמאה? אומר רש"י, יש דין כזה, כלל כזה, שפרשה שנאמרה ונשנית מפני חידוש אחד שיש בה, אז אפילו אם שאר הדברים מיותרים לכאורה, כבר לא שואלים שאלות. אז הייתי יכול לחשוב שכל הפרשה באה, כל הפסוק הזה בא ללמד רק מה שרבי לומד. אבל עכשיו שרבי יצחק הביא לי פסוק, כל הולך על כפיו וכל החיה הולכת על ארבע. שמשם אני רואה שיש כזה מציאות, שעובר שהולך על כפיו, שנמצא בכל חיה הולכת על ארבע, הוא טמא כפי שראינו למעלה. אמנם חזיר במאה חזירה לא יוצא מהפסוק הזה, ונכון באמת הייתה לי קושייה. אבל משם אני לומד קודם כל שיש מציאות כזאת של עובר טמא. עכשיו בא הפסוק של רב נחמן בר יצחק ומשלים לי את הלימוד. גם חזיר במאה חזירה הוא טמא, אפילו שהוא באמת שמונה ושמונה, למה? מפסוק השני, מה זה נבלת חיה טמאה ונבלת בהמה טמאה, למה טמאה ולא טהורה? אלא יש חילוק בטמאה לטהורה וזה כבר לא משנה, ארבע או שמונה, כל טמאה טמא, כל טהורה טהור. אבל אם לא הפסוק של רב יצחק, לא הייתי יודע בכלל שיש כזה מציאות, אז הייתי אומר מה שרב נחמן בר יצחק מביא, לימוד אחר זה כמו רבי. עכשיו שרב יצחק גילה לי שיש חילוק בטמאה לטהורה, בא הפסוק של רב נחמן בר יצחק ומשלים לי את הלימוד עד הסוף, כמה שמלן שיש כזה לימוד לחלק בין טמאה לטהורה, בטמאה טמא, בטהורה טהור, כמובן שכל זה לשיטת רבי יוסי הגלילי. תנא קמא לעומת זאת, כמו שאמרנו, רב חסדא אמר בתחילת הדף, בתחילת העמוד, הוא לומד קל וחומר, אם מועילה לו להתירו באכילה, אגב שחיטת אמו, כל שכן שתעזור לו ותועיל לו לתארו מטומאת נבלות כל עוד שהוא במאה אמו, ואחרי זה יש הקש בין טמאה לטהורה וכי ימות מן הבהמה הטמאה, שרי לכם לאוכלה זו הטהורה, להקיש שגם בטהורה וגם בטמאה טהור. זה שיטת תנא קמא. כעת הגמרא מביאה ברייתא שקשורה לנושא הקודם. תניא, אמר רבי יונתן, נמתי לו לבן עזאי. נמתי זה כמו אמרתי. אמרתי לבן עזאי. למדנו, מצאתם בתורה, נבלת בהמה טהורה שמתמה, ונבלת בהמה טמאה שמתמה, נבלת חיה טמאה שמתמה. כל זה מצאנו. נבלת בהמה טהורה שמתמה, כתוב, וכי ימות מן הבהמה אשר היא לכם לאוכלה, נוגע בנבלתה יתמה, כמו שראינו למעלה. נבלת בהמה טמאה, ונבלת חיה טמאה, הזכרנו מקודם את הפסוק, ונפש כי תיגע בכל טמא, או בנבלת חיה טמאה, או בנבלת בהמה טמאה, או בכל שרץ טמא. אז מוזכר בתורה חיה טמאה, בהמה טמאה ובהמה טהורה. נבלת חיה טהורה לא למדנו. מניין? מאיפה אני יודע מהתורה שנבלת חיה טהורה מטמאה? נם לי, אז הוא ענה לי ואמר לי, כל הולך על כפיו בכל החיה ההולכת. הוא רוצה להגיד שמה שכתוב כל הולך על כפיו בכל החיה זה כמו וכל החיה הולכת על ארבע. כל החיות שבעולם מטמאות כולל הטהורות. נמתי לו, אמרתי לו, וכי נאמר וכל חיה, אבל לא נאמר אלא בכל החיה, עם בית. זאת אומרת, כל הולך על כפיו, בכל החיה, בתוך כל החיה, מה זה אומר? למהלכי כפיים בחיה הוא דעת. זה בא ללמד אותנו על מישהו מהלך כפיים שהוא בתוך חיה, כמו שהזכרנו למעלה, לגבי עובר במאה אימו בחיה, אבל זה לא מדבר על חיות טהורות. נם לי, ענה לי, ומה ישמעאל אומר בדבר הזה? בן עזאי ידע שרבי ישמעאל, הוא רבו של רבי יונתן, אז הוא שואל אותו, נו, מה שמעת בעניין הזה מרבי ישמעאל? נמתי לו, אומר רבי יונתן, אמרתי לו, כתוב בתורה,
וכי ימות מן הבהמה אשר יילחם לאוכלה. זו בהמה טמאה. אשר יילחם לאוכלה, זו בהמה טהורה. אז זה מדבר לגבי בהמות, אבל למדנו חיה בכלל בהמה, ובהמה בכלל חיה. כבר למדנו, הגמרא תסביר בדף הבא איך למדנו, שחיה היא בכלל בהמה, ובהמה היא בכלל חיה. ממילא כשכתוב בתורה וכי ימות מן הבהמה, בהמה טמאה זה כולל חיה טמאה, ומה שכתוב לכם לאוכלה זו בהמה טהורה, זה כולל חיה טהורה. הגמרא מסבירה, הברייתא מסבירה ואומרת, חיה טהורה בכלל בהמה טהורה. כן, רבי יונתן אומר לבן עזאי, מה שרבי ישמעאל אמר, שאפשר ללמוד שחיה טהורה היא בכלל בהמה טהורה. אם יש איזה צורך באיזה הלכה ללמוד את זה, אז אם כתוב על חיה טהורה זה כולל גם בהמה טהורה. אם כתוב על בהמה טהורה זה כולל חיה טהורה. אז חיה טהורה היא בכלל בהמה טהורה. חיה טמאה בכלל בהמה טמאה. בדף הבא נראה שכל דבר יש לו איזה צורך לאיזה הלכה אחרת. בהמה טמאה בכלל חיה טמאה. בהמה טמאה יכולה להיכלל בחיה טמאה, אם כתוב בתורה חיה, אז זה כולל בהמה טמאה. בהמה טהורה בכלל חיה טהורה. כל אלה, אם יש איזה צורך ללמוד, אפשר להכניס כל אחד בכלל לשני. ככה ענה רבי יונתן לבן עזאי בשם רבי ישמעאל, ובלשון הזה אמר לי, חבל על בן עזאי, הוא אומר את זה על עצמו, בן עזאי אמר על עצמו, חבל על בן עזאי שלא שימש את רבי ישמעאל, שלא זכה לשמש את רבי ישמעאל, חבל, אומר רש"י, כמו חבלה, זה חבלה, זה צער גדול ודבר חבל מאוד שבן עזאי לא למד מרבי ישמעאל, הוא אומר על עצמו שלא זכיתי ללמוד מרבי ישמעאל, תראה איזה חידוש גדול הוא אמר. כמו שאמרנו, בדף עין א', הגמרא תברר בדיוק כל דבר ודבר שאמרנו בברייתא, למה הוא נצרך.